יום יום כשאתה נכנס ב9 אנו מקבלים בך נורא, אבל זוכרים שמאוחר בלילה אתה זה שנועלת לחברה. כשאתה מגיע נושא את הקופסה, אז מיד בפלטה פורטת מנוסה. אבל הוא ידעו, את יכול להשאיר כי את שמור אותה בכל העיר. אתה אולי יבוא, אתה גם יכול לכרות, אבל בשבילנו לא עם משפחה. יש לך עניין עם צוות לא קטן שבאמת באמת אוהב אותך, אני לא מבין. אתה משגע פה את כל החבר'ה כשאתה דורש עוד מחירה. הכל שהכל בכל רגע אנו נספק את הכוח שמבינים למעלה מגובה המחלק. אנו רגועים שהנתה איתנו אנחנו חברים שתמיד נתרום לכל דאגנו. אתה אולי הבוס ואתה גם יכול לכרות, אך בשבילנו עם משפחה. יש לך עניין עם צוות לא קטן שבאמת אוהב אותך. אם יום אחד יפנה אלינו עורף אתה תגיע אל הלקחות. לא מבין! הם עוד יראו איך שהסוף החורף הם יקנו בשקט רצחו. אני לא מבין! גם אנחנו יודעים שבאמת הכוח הוא בצוות וזוהי האמת. לכן היום כל החברה שלך תשאיר לך ביחד שיר וואחד. אתה אולי הבוס, אתה גם יכול לכעוס, אבל בשבילנו זוהי משפחה. יש לך עניינים באמת לא קטן שבאמת באמת אוהב אותך. יש לך עניין עם צוות לא קטן שבאמת באמת אוהב אותך.